אתם אומרים מחבלים דם על הידיים? אני הרגתי בשבילכם יותר מ-40 איש! רצחתי! אז מה אתם פה היום? 9 שנים אין לי 1%. אמא שלי צריכה לשלם לי את הכל? 10,000 שקלים, 100,000 שקלים, מה נראה לכם? פה ככה זה עומד? אמא שלי שילמה לי את הבית חולים של הפציעה שלי בעזה. אתם תבעתם את אמא שלי. אין לי דוח פציעה. מי זאת הקצינת נפגעים שלי? מי זאת? יום אחרי... מצאתי את עצמי מחוץ לגולני. למזי. בא למזי, מספר ככה, הביא התלהמות, מרגמות, לפיג'ים, מתאבדים, מתפוררים. אומרים לי, נפצעת בגולני, נשמה, לך לגולני, מה אתה רוצה פה, תתקדם, עזוב אותנו. מביאים אותי לעוד יחידה ולעוד יחידה ולעוד יחידה, מתזזים אותי בצבא, ואף אחד לא לוקח אחריות, אף אחד לא מטפל בי! ואני מתלונן, אני צועק, אני משתין בלילה מפוסט טראומה. הוא בא אליי והוא אומר לי, למה הרגת אותי? למה הרגת אותי? אתה יכול להפקד ככה ביום אחרי שיש לך ימים כאלה? אתה יכול לאכול?